1,000 עוקבים. או 9, לא, אני הייתי לעקוב, אני דיברתי על המזל, ולא ברשתות לדעתי. או שכן, אין לי... אני טיילור, נשאר בטיילור שלי. אתה יודע מה עידו? אני הולך על טיילור, אני הולך עם סטטי. הולך על טיילור. טיילור מלקוביץ'. אוקיי, אני הנתון שקיבלנו עכשיו על העוקבים, אני הולכת על עדן פינס או דניאל גרינברג. זהו, פאנל אהוב שלי, קהל יקר. זו ללא ספק המסכה הכי משוגעת, הכי מפתיע שהייתה לנו, באמת, בכל 4 עונות של הזמר. הגיע הרגע להוריד את המסכה ולחשוף את האופירה. מתה לגעת, מתה. בואו תגידו לי, קהל יקר ופאנל אהוב, מי זאת? ייכנסו לאפליקציית מאקו, ישתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס. מתנת אנחנו רוצים לראות מי זה, יאללה. גלקסי Z Fold 7 אולטרה עוצמתי, אולטרה דק, אולטרה מתקדם. גלקסי Z Fold 7 אולי תקראו את השפת הנה, שנראה את החשיפה. יש פה מישהו שבא לבקר אתכם ואותנו. הייתי מרוכזת מאוד. אני רוצה ללמוד להיות האימא הזאת, שככה הילדים שלי ידברו עליי. התוכנית משודרת בחסות Engineering the impossible. 30. אני מתה. תגלו כמה קל למחזר. תמי, לא עכשיו. אלקטרונית. אז הנה, הגענו לרגע. בואו תגידו לי, קהל יקר ופאנל אהוב, מי זאת? מלא. טיילור.